הישיבות שנדבר עליהן עכשיו, אלה ישיבות שהוקמו כבר במאה ה-17, בחלקם, במאה ה-17, אבל הסיבה שאנחנו כן מביאים אותם כאן, כי הם התקיימו כמעט עד 48, או הסביבה הזאת, אבל בטח במאה ה-19, ולכן נספר עליהם כאן. אז הישיבה הראשונה שאני רוצה לספר עליה היא ישיבת כנסת ישראל. ישיבת כנסת ישראל היא ישיבה שמקים האור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש רצה להחיש את הגאולה על ידי הקמת ישיבה בארץ ישראל. הוא רוצה להקים ישיבה שחברה התנהגו בקדושה והתעסקו בתורה ביום ובלילה. הוא אומר, אם אני אעשה דבר כזה, ככה הגאולה תגיע יותר מהר. ולשם כך הוא יוצא ממרוקו בשנת תף צדיק תת, כלומר 1649. בסדר ש-1649 הוא יוצא ממרוקו לכיוון איטליה. הוא מגיע לאיטליה ומקלל שם את הישיבה, כלומר הוא מתחיל לאסוף שם את התלמידים. ולא רק לאסוף את התלמידים, אלא לדאוג לדבר המרכזי ביותר שצריך לדאוג לו בישיבה, שזה הכסף. בסדר, הוא צריך לדאוג לכסף. כמה אני אומר את זה לצחוק, לא המרכזי, אבל אם אין מנקמח אין תורה, כמו אמר הכתוב, אז הוא צריך לדאוג לנושא הזה של הכסף, ולכן הוא מקים שם ועד שנקרא כנסת ישראל, שהוועד הזה אמור לדאוג לתמיכה של הכסף של הישיבה. הוא מחפש תלמידים, הוא מחפש תלמידים, הוא רוצה לא סתם תלמידים, הוא מחפש תלמידים מיוחדים, ואני אצטט ממה שאומרים, הוא אומר, כי לא אכפת לי אם יבוא מי שיבוא או יחדל מי שיחדל. מישהו בעל נפש עלו יעלה וירש אותה, והחדל לא אכפת ליבו. כלומר, מישהו בעל שיער רוח, בעל נפש מיוחדת, הוא מוזמן לבוא. ומי שלא, אז לא נורא אם לא יבוא. אני לא, אין לי פה, לא חשוב לי מספר התלמידים, חשוב לי איכות התלמידים. ובסופו של דבר הם יוצאים את ליבורנו בחודש אב, ומגיעים לאקו, ונמצאים באקו ובפקיעין במשך כמעט שנה, כיוון שכאן בירושלים יש מגיפה. והשיטה של הטורקים הייתה בידוד מוחלט, אין יוצא ואין בא, ולכן הוא נשאר שם שנה אחת, עד שבסופו של דבר בט"ו באב הם מגיעים לירושלים, כאשר רוב התלמידים בישיבה הגיעו איתו ממרוקו, זאת אומרת, האנשים שהגיעו איתו ממרוקו, חלק מהאנשים, כמו שסיפרנו, הוא אוסף אותם בדרך באיטליה. עכשיו, המקום של הישיבה, שאנחנו מכירים אותה כאן, אמרנו, ראינו מקודם חצר היישוב הישן, הוא מגיע והוא מחפש מקום, והוא מוצא מקום שכבר אדם בשם רבי עמנואל חייריקי מכין את המקום כבר לישיבה, הוא בעצם מקבל מן המוכן מקום לישיבה, ושם הוא מייסד. ועל החיפוש של הישיבה הוא כותב ככה, הוא כותב, עד אמצא מקום לה ברווח לחכמים גם לתלמידים אשר הכינותי מלמד חכם ובקיא ללמד לתלמידים שהתחילו לעיין. ואם קראנו את הביטוי הזה ומקודם דיברנו על סוגי ישיבות, אז כאן אנחנו כבר רואים שהסוג של הישיבה הזאת זה ישיבה משלבת. כלומר, יש כאן גם מצד אחד ישיבת חכמים וגם מצד שני ישיבת תלמידים. אני אקרא את זה שוב, עד אמצא מקום לה ברווח לחכמים גם לתלמידים. ובישיבה יש את החכמים שהם נקראו המעיינים, ובמשך היום האור החיים יושב ולומד איתם גמרא בלי מפרשים, אלא עם הפוסקים, זאת אומרת במקום שייך לסוגיה, כלומר לימוד הוא לימוד, מה שנקרא אליבא דהלכתא, הוא מחפש להגיע להלכה, ולומדים את זה גם עם ההלכות של הרמב״ם. וחלק מהם הם יושבים ולומדים לבד, כאשר הצעירים שבחבורה, זה אלה התלמידים שאותם בעצם רוצים להכשיר ללימוד, אז הם היו לומדים את הגמרא בבקיאות לפי הסדרים, לומדים גם משניות בעל פה, רמב״ם ושולחן ערוך, הכל כדי להגיע בצורה טובה. ובאמת הרבה מאוד מהלימוד בישיבה זה לימוד בעל פה. לימוד בעל פה, מה שהיום פחות רגילים, היום בעידן הגוגל, אז פחות לומדים בעל פה, אבל באותה תקופה הוא לומד הרבה מאוד דברים בעל פה. ובאמת יש תיאורים מאוד מאוד חזקים על האור החיים הקדוש בעצמו, על הלימוד שלו, שהיה יושב כל היום עם טלית ותפילית, ונאמר עליו הרב דומה למלאך השם צבקות, מעוטף בטלית ותפילין. ומצד שני יש את האהבה הגדולה של רבי האור החיים לתלמידים שלו, שהוא אומר עליהם חכמים מחוכמים בכתר העירה ואהבה וענווה מחותרים. ובאמת הישיבה מתפתחת וקולטת תלמידים כאן מהארץ, ולא רק זה, היא גם הופכת להיות ישיבה משמעותית. זאת אומרת, אנשים כאן מהארץ רואים, בוא'נה, יש כאן ישיבה רצינית, באים לשאול שאלות, באים ללמוד שם ככה, מה שנקרא, אחר הצהריים או בכל מיני הזדמנויות, באים ללמוד שם בישיבה. אבל בסופו של דבר רבי האור החיים נפטר, וברגע שהוא נפטר הישיבה באמת הולכת ויורדת, וכך כותבים התלמידים שלו בספר שנקרא ראשון לציון. זה ספר שבו הם אספו את מה שהם למדו בדרך מאיטליה לארץ ועד שהגיעו לירושלים. אז הם כותבים שם בהתחלה, כי מיום שמת רבי מירפא מזבח השם הארוס, ניטל כבוד מבית חיינו ונשברנו כצאן אשר אין להם רועה.
ואז צריך למצוא מחליף לישיבה. וכאן מתחיל סיפור קצת מוזר, כי מי שהיה אמור להחליף אותו זה רבי יוסף אמזלג מתלמידו, שהוא אמר לו להיות ראש ישיבה, אבל הוא לא הסכים. אז הוועד של כנסת ישראל באיטליה פונה לרבי שלמה אלגזי, הרב של קהיר, ובהתחלה הוא מסכים, אבל אחר כך הוא מסרב. ואז פונים לרבי יעקב שאול, הרב של איזמיר, והוא מסכים, אבל גם אחר כך הוא מסרב. והשאלה המעניינת היא למה הם מסכימים ולמה הם מסרבים. כנראה השערה של חוקרים שהיו מריבות בישיבה, היו מריבות בין התלמידים, והדבר הזה, המריבות האלה גורמים לכך שכל הרחמים שומעים על המריבות, ובסופו של דבר לא מסכימים לעשות את זה. ולכן מי שבסופו של דבר עולה להיות ראש הישיבה זה רבי יונה נבון, מגדולי חכמי ירושלים, שכאשר הוא מגיע מישיבה אחרת שנקרא רבי יעקב פררה, שנדבר עליה בהמשך. בקיצור, הרבנים ממשיכים. היה מקובל שהישיבה התבטלה, כלומר שישיבת כנסת ישראל התבטלה כשהגיעו תלמידי הגר"א. כאשר הגיע רבי מנחם מנדל משקלוב, אז הוא כותב ככה, כעת קבעתי דירתי בירושלים העתיקה וקבעתי ישיבה, והזמין לי הקדוש ברוך הוא מקום הישיבה בישיבתו של הרב הגאון מורנו הרב רבי חיים בן עטר ז"ל. אז מזה הבינו הרבה מאוד מהחוקרים שהישיבת כנסת ישראל בטלה עם הגעתם של רבי מנחם מנדל משקלוב ותלמידי הגר"א שדיברנו עליהם קודם. וככה חשבו, אבל כנראה שהישיבה המשיכה עד השנים תפרש כבר, כלומר 1856, או תפרש למדבב 1876. עכשיו, למה חושבים עד השנה הזאת או השנה הזאת? אז זה גם ככה שנכיר עוד משהו, מאיפה בכלל יודעים היסטוריה על ישיבות, כן? מאיפה אנחנו יודעים את כל המידע הזה? אז היסטוריה על ישיבות אנחנו יודעים מכמה מקורות. מקור אחד זה ספרות הרבנית, כלומר אני רואה את הספר ראשון לציון, שהוא בעצם ספר לימוד קלאסי, אבל בהקדמה שלו יש פירוט על הישיבה. זה דבר אחד. דבר שני שיש לנו זה כמובן ספרות היסטורית. כמו שראינו קודם, לודיג פרנקל שמגיע לכאן לארץ, אז הוא מספר מה היה לו כאן, הוא מספר מה הוא חווה כאן. אבל אחד המקורות המעניינים להכרת ישיבות זה רשימות של ישיבות. עכשיו, מי יעשה רשימות של ישיבות? אז בטח יש פה הרבה שכבר משערים לעצמם שאחד מהאנשים זה מונטיפיורי, כן? מונטיפיורי, בחלק כל המפקדים שלו שהוא עושה כאן בארץ, הוא גם עושה מפקדים של ישיבות. מפקד אחד כזה הוא עושה ב-1862, מפקד שני הוא עושה ב-1875. ולכן אנחנו יכולים להשוות אם ישיבה קיימת, לא קיימת, ואנחנו רואים מה קורה. ואז זה דוגמה אחת, מונטיפיורי. יש עוד דוגמה, ספר בשם זיכרון ראשונים, שגם כן עושה רשימת ישיבות ב-1876. וכיוון שאנחנו לא מוצאים את השם של הישיבה ב-1876, אנחנו מבינים שכנראה עד אז היא נסגרה. מתי בדיוק לא ברור, אבל אנחנו כן רואים שהיא הייתה קיימת לפחות עד תפריש כ"ו, כלומר 1866, היא הייתה קיימת הישיבה כאן בחצר היישוב הישן, למרות שתלמידי הגר"א הגיעו ופתחו שם גם כן ישיבה משלהם, ובעצם המקום הפך להיות אשכנזי. אז זה הסיפור של ישיבת כנסת ישראל שדיברנו עליה עכשיו. הסיפור של הישיבה הבאה זה הישיבה שראינו מקודם, את השלט ישיבת חסד אל. ישיבת חסד אל זה דוגמה קלאסית לישיבה פרטית. מה זה ישיבה פרטית? שמגיע תורם שיש לו כסף ומקים לעצמו ישיבה. התורם כאן של ישיבת חסד אל זה אדם בשם רבי יחזקאל יהודה, שהוא בגדדי, הוא בגדדי, ואנחנו רואים את הקשר של יהודי בגדד לארץ ישראל ולישיבות, נפגוש בעוד כמה מקרים. אז רבי יחזקאל יהודה, והוא עוזב את בגדד ועובר להודו. עובר להודו, לקלקוטה, וזה היה ציר מאוד ידוע של אנשי בגדד שעברו להודו מסיבות כלכליות, הם היו עוברים לשם, והוא תורם לארץ ישראל. ועד כדי כך הוא היה תורם שאומרים עליו צדקת פזרונו נודע לכל באי העיר הזאת ובגדד והארץ הקדושה. ככה כאילו צדקת פזרונו, כלומר מפזר את הכסף שלו וכולם יודעים על זה, זה נודע לכל באי העיר. ובשנת 1844 תפריש ד' הוא מייסד את ישיבת כנסת יחזקאל שקרויה על שמו, כן? כידוע ספרדים קוראים על שמם גם דברים בחיים, לא כמו אשכנזים שחס וחלילה אף אחד לא יקרא על שם עצמו שום דבר. השבת היה קידוש אצלנו ביישוב, אז החתן אשכנזי, הכלה ספרדיה, אז הוא קרא לבת רעיה דבורה, דבורה על שם האמא הספרדיה, ורעיה סתם, כי אמא אשכנזי אמרה לו תעיז לקרוא על השם שלי. בכל מקרה, נחזור לכאן, אז ישיבת כנסת יחזקאל, הוא קורא לה על שמו,
אבל בשנת תפריש י"ד, כלומר 1856 כבר, 5 ואולי 6, זה ככה בקורות שונים, עולה לארץ הבן שלו שקוראים לו רבי שלמה יחזקאל, סליחה, רבי שלמה יהודה, עולה יחד עם בני ביתו לארץ. הסיפור של העלייה עליהם שלהם הוא ככה, סיפור גם כן פיקנטי, הם עוברים להם במדבר, והם בעצמם משלמים, כאילו היה פחד מאוד גדול של להגיע לארץ דרך המדבריות, אבל הם עוברים תלאות מאוד גדולות, והם מקפידים עם השומר של השיירה שהם בעצמם גם ישמרו, והוא חייב להשאיר אותם בשבתות שלו בלי תנועה, לא לחלל את השבת. בסופו של דבר הם מגיעים לכאן לארץ, ואז הוא מייסד, ברגע שהבן שלו מגיע לארץ, אז הוא לוקח את האחריות על הישיבה, והוא קונה כאן, בית, את הבית שראינו קודם ברחוב חב"ד, הוא בונה לו קומה שנייה, והוא מקים בתוכו שתי ישיבות. ישיבה אחת הוא לוקח את ישיבת כנסת יחזקאל ומעביר לשם, וישיבה שנייה שהוא מקים שם ישיבת חסד אל, שהיא יותר ישיבת מקובלים. זאת אומרת, היא לא ישיבת מקובלים רק, זאת אומרת, למדו שם גם נגלה, אבל זה גם כן הייתה ישיבת מקובלים. ואחד הדברים המעניינים שאנחנו מצאנו, לא אני כמובן, אבל מצאו את התקנות של ישיבת חסד אל. יש את התקנות, זה ממש קובעים כל הכללים, אז אני אקריא פה ככה את חלק מהתקנות. ונאמר, להחזיק בידי צעירי ובחורי התלמידי החכמים, אשר לאור התורה ילכו, למען יהיו לאנשים חכמים ורבנים, אשר כוח בידם להורות ולהאיר את עולם היהדות והדת. כלומר, יש כאן ממש הגדרת משימה. אנחנו מקימים ישיבה להוציא רבנים. זה כבר, זה הגדרה, זה משהו מיוחד. זאת אומרת, זה לא ישיבה, בוא נלמד בשביל ללמוד, אלא אנחנו לומדים בשביל, יש לנו מטרה, להוציא תלמידי חכמים. ועוד תקנה, זה אומר, הלימוד למדו בתלמוד והפוסקים וכל עוסק אליהם, ולימוד המקרא והדקדוק, ויש העוסקים בחוכמת הקבלה האלוקית, אלוהים הדיינים המצוינים, האחד הוא הרב הגדול והמפורסם, כבר מורנו הרב רבנו מורנו יוחאל ברדון, והשני הרב ישראל ניסים ששון, ועוד יחידי סגולה, כך הם כותבים, עובד יחידי סגולה ניגשים אל השם המטילים בפרדס הסוד. כלומר, זה ממש ישיבה שמצד אחד לומדים בה את הנגלה, אבל מצד שני לומדים בה גם כן תורת הסוד. מה שקורה לישיבה הזאת, כמו הרבה מאוד ישיבות, שברגע שנפטר התורם, אז המצב נהיה לא טוב. ובאמת כאשר הרב שלמה יחזקאל נפטר, אז המצב הכלכלי יורד. רק נציין שאותו, סליחה, לא שלמה יחזקאל, ששלמה יהודה, הוא אחד מהאנשים שתרם להקמת מוצא. שלמה אחד האנשים שתרם להקמת מוצא, הוא היה מקורב למשפחה, התחתנו עם יהושע ילין, ובסופו של דבר הם יצרו את כל הקשר להקמת מוצא, זו אותה משפחה. ובסופו של דבר הישיבה יורדת, ואז מה שעושים, השיטה הפשוטה, מתחילים לגייס כספים. לגייס כספים זה אומר לשלוח שדרים, זה אומר לשלוח קולות קוראים, בואו תעזרו לנו, בואו תעזרו לנו. ובאמת, כאשר הישיבה יורדת עוד פעם, אז עושים גם הגרלות, עושים כל מיני גורלות כאלה, שולחים כרטיסי הגרלה על מנת שהישיבה תלך ותתקדם. בשנת תרנ"ו, 1856, הם מקימים בישיבה משמרות קודש. משמרות קודש, אני גם אקריא את התקנות, כי זה כבר אומר, אנחנו לוקחים את הישיבה, שבעצם ישיבת חכמים, כמו שאמרנו, וישיבת תלמידים, ומוסיפים לה איזשהו סניף של ישיבת בעלי בתים. אנשים בעלי בתים שעובדים כל היום יכולים להגיע. וכתוב ככה, סדר הלימוד תורת הקורבנות אחר התפילה, ושיעור לימוד משניות בכל יום, וליל שישי, ומוצא שבת קודש כל הלילה. בערב ראש חודש, לימוד הרמב"ם הלכות מעשי הקורבנות, וגם בראש חודש לימוד כל היום. כלומר, אנשים לא יכולים לפנות את כל היום שלהם, אז נותנים להם לימודים שקשורים לשבת, מוצא שבת, יום חמישי בלילה, עושים איזה מישמר, ובראש חודש וערב ראש חודש גם כן יש לימוד מיוחד. הישיבה הזאת גם כן ממשיכה להתקיים, ואני מצאתי מסמך בגנזך המדינה משנת תש"ן, תש"ן זה שנת 1840. שנת 1840, המסמך, אז יש לו את הלוגו של הישיבה, והלוגו של הישיבה כתוב נוסדה בשנת תר"ד, כלומר מה שאמרנו קודם, 1844, והמסמך יש רשימת תלמידים, והתאריך זה י"ח כסלו ותש"ן, ומופיע שם 9 תלמידים שלומדים, ואחר כך יש עוד רשימה של עוד 11 תלמידים שלומדים שם. תבינו, זה סדר גודל של ישיבה, או 9 תלמידים 11, היו גם ישיבות הרבה יותר קטנות. חסד אל דווקא הייתה ישיבה משמעותית, וגם שימו לב, היא החזיקה הרבה מאוד שנים, זה גם משהו מאוד מאוד מיוחד. אז זה ככה לגבי ישיבת חסד אל. כן. תש"ן זה 1900. תש"ן זה 1940, נכון. בסדר? מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו רוצים עכשיו ללכת ולדבר על ישיבת בית אל, אבל לא נלך בשביל זה, וגם יש ישיבות בביתו של הרב אליסר. והישא ברכה. מה זה ישיבות ביתו של הרב אליסר? אז זה נדבר אחר כך, אבל איפה זה נמצא? אם אנחנו מכירים את ארבעת בתי הכנסת הספרדים, מי שמכיר, אז יש את הבית כנסת האיסטנבולי, שנמצא בתוך סמטת בית אל.
מעבר לסמטת בתל יש בתים בצד, כאילו בצד מזרח, בצד מזרח, משמאל לבית כנסת האיסטנבולי. שם בבתים האלה היה בית שקנה עיסה ברכה על מנת להחזיק בתוכם ישיבות, שהיו, וזה בעצם היה צמוד לבית שלו, זה היה בתוך הבית שלו. אז זה נמצא שם. אז מה אנחנו עושים עכשיו? נלך, נעבור דרך שיבת בית-אל, נעבור דרך בית כנסת האיסטנבולי, אין מה לראות שם, זה בתים, פשוט רואים בתים. לאחר מכן נלך לרחבת בתי הכנסת הספרדים ונדבר שם על בית-אל, על ישיבות בביתו של עיסא ברכה ועל ישיבות שהיו בתוך ארבעת בתי הכנסת הספרדים. בסדר?